זאת הייתה עוד שבת של תקריות אש וירי בגבול הצפון. בשעות הצהריים בוצע ירי לכיוון מרגליות וקריית שמונה, נפילות זוהו בשטחים פתוחים. ההנחיות לתושבים הם כרגע להמשיך ולהיות בקרבת מרחבים מוגנים. הצוותים שלנו עדיין מסיירים בעיר, נהיה בכל שכונה, בכל רחוב, כדי לוודא שאכן אין נפגעים כמובן ואין פגיעות בשכונות העיר. בשלב זה, כפי שאמרתי קודם, שמחים לומר שאין נפילות, אין נפגעים. עוד קודם, מטח של 25 רקטות שנורה לעבר קיבוץ ססה ומושב שטולה. גם כאן הנפילות היו בשטחים פתוחים בסמוך ליישובים. היום לאורך כל הגזרה, מהרמשה ועד קריית שמונה, שטולה ואזור מלכיה, כל היום, אבל כל היום, לאורך כל היום, טילי נונטט, ירי פצמרים ורקטות לעבר הגליל. ירי בוצע בשעות הבוקר גם לעבר מוצב צהל ליד זרעית ללא נפגעים. צהל תקף מטרות של חיזבאללה באזור דרום לבנון. לפי פרסומים בלבנון, בשעות הבוקר הותקף מפעל אלומיניום במחוז אל נבטיה, אזור שלא הותקף מאז מלחמת לבנון השנייה ב-2006. היא וסת לאסעפית, המדאו יוטפו, מעמל, ידע מעמל שי. היום. בלילה נשמעה אזעקה בצפת בעקבות שיגור מיירט לעבר טיל קרקע אוויר ששיגר חיזבאללה בניסיון לפגוע בכתבם של צהל. בבית החולים רמב״ם בחיפה קיבלו טיפול גם היום ארבעה פצועים שנפגעו אתמול מירי לעבר קיבוץ מנרה, שניים מהם חברי כיתת הכוננות המקומית. שאנחנו כיתת הכוננות יחד עם הכוח הצבאי שנמצא פה, צריך להתמודד עם זה לבד, אני מדגיש לבד. אנחנו גם קבעים, גם חיילים לוחמים וגם לוחמי אש, וזהו, ותוך כדי שאנחנו מתמודדים עם השריפה, כנראה הצד השני ראה אותנו ושיגר אלינו עוד נונטט. עניין של חצי מטר לפה, והיינו הרבה באוויר. עדיין ביום ה-43, כיתות הכוננות עדיין לא מזוודות, עדיין חסרים כני נשק, ועדיין חסר ציוד הכרחי לכל מערך ההגנה. ברקע אירועי הירי נמשכה בעיקר ברשתות החברתיות המחאה של יישובי האזור שפינויים לא הוכר על ידי הממשלה. הבית שלי הוא לא ממוגן כמו בתים אחרים בקיבוץ, ובשמונת קיבוצים אחרים שהחלטתם בטיפשותכם לא לפנות. אתם משחקים בחיים שלנו כמו ברולטה רוסית, זה יכול ליפול כל רגע בכל מקום, ואתם צריכים לקחת אחריות על החיים שלנו, כי נראה לי שיש לכם כבר מספיק דם על הידיים. אלו הזמינו את נבחרי הציבור להתארח לשבת והבטיחו לחלק עטמי אוזניים וכדורי הרגעה.